אז מה קורה חברים? כאן היום אז בצנטר חדש. כן, אני יודע שאתם יודעים שלא ראיתי הרבה זמן סרטון. כן, אז היום היה לי סוג של לקדם סלונים. אני יודע שאתם בקושי שמעתם, כן, אבל אני אמשיך לעלות סרטונים. היום היה לי ריקודים סלונים, מקווה שהתגעגעתם. לא עלו מנויים מאז, אוקיי? ספרתי, כמעט כל הכיתה שלי פה בחיפה ראתה את זה. אני בשוק, אין רועי, כי רועי כבר אני והוא לא אנחנו לא באותו עיר. הוא בהרצליה, אני בחיפה. טוב חבר'ה, אם אתם רוצים עוד סרטונים, תנו לייק, תרשמו לערוץ, תפעילו את כפתור הפעמון, ואם אתם רוצים עוד סרטונים, אוקיי, לייק, אמרתי, סרטוני מחבואים עם כל מיני חברים. אני הולך אליהם, הם באים אליי, אני אזמין. אז פשוט אני רואה שחצי ממי שרואה את הסרטונים שלי לא רשום לי לערוץ, אוקיי? אז תנו לייק, תנו סאב, תפעילו כפתור הפעמון לכל פעם שעולה סרטון חדש, ועד אז נתראה. יאללה, בוא כל יום ולוג, יאללה ביי.